5. תודה רבה. התחלנו להקליט, תעלה למחשב, למסך את עמוד 25 של זיידיש ונקלח. אנחנו נפגשים היום במסגרת קבוצת הלימוד שלנו Learn Yiddish and Yiddish Literature Online, בגישה מספר 192. וברגע שהתחלנו עכשיו להקליט, היום זה 4 באוגוסט 2022. אנחנו באמצע קריאת תרגום וניתוח הסיפור זיידיש ונקלח של חיים גראדה. ברגע ששלמה יעלה... אני חושב שעכשיו אתם יכולים לראות את זה. שלמה, עוד פעם, קודם היה טקסט, עכשיו נעלם. זה פס צר כזה על המסך וזהו. לא רואים, שלמה. תנסה להעלות עמוד 25, כדי שנתחיל לקרוא, לתרגם ולדון בסיפור. כולם רואים? לא. אומרים לך שלא רואים, תנסה להעלות למסך עמוד 25. כן, אני העליתי על המסך. שלמה, אולי אתה רואה את כל העמוד, אצלנו אנחנו רואים רק פס צר מהעמוד הזה. רגע, אתם לא רואים את הטקסט או כן רואים? לא רואים, שלמה, לא רואים. זה עוד יותר גרוע, להרחיב, לא לעשות צר יותר. תרחיב את בצדדים. אוקיי, אני אמחק את זה. רגע. עכשיו אני אסתכל עוד פעם. עכשיו רואים? רואים, בראבו. יופי. רואים? כן, רואים, שלמה, רואים. עכשיו רואים. יפה. עמוד 25, באיזה שורה מלמעלה אנחנו עומדים, אם אתה זוכר? מישהו זוכר? כן. הוא בדיוק במקום, הוא דברי תגסן. כן, הנה. הוא במקום הזה. אז איזה שורה מלמעלה? עוד שני ביתג גבלה, כן, אני... כן, שלמה, דברי תגסן, כן. עמוד 25, איזה שורה מלמעלה, שלמה? אנחנו רואים פרגרף. זה הקטע, התחלת הקטע השני. כן, אתה צודק. טוב, תתחיל שלמה את הפסקה השנייה. תקרא, משפט. Auf die breite Gassen hat der Schnee bei Tag geblendet in die Augen und bei Nacht zurückgefinkelt wie ein Spiegel zum Himmel mit grünen Sternen. עד פה. תחזור על 2-3 מילים ונתרגם. Auf die breite Gassen תרגום. על הרחובות הרחבים. יפה. hat der Schnee bei Tag geblendet. Bei Tag geblendet. hat der Schnee bei Tag geblendet. תרגום. השלג התערבב. לא, גבלנד באנגלית זה התערבב, גבלנד סינבר. השלג סינבר אחרי הצהריים. In die Augen und bei Nacht zurückgefinkelt. סינבר אחרי הצהריים בעיניים, ובנחת ובלילה zurückgefinkelt wie ein Spiegel,
הוא החזיר את האור כמו ראי. יפה מאוד, תמשיך. וישפיל zum Himmel mit grünen Stern, לשמיים עם כוכבים ירוקים. מצוין, עוד משפט שלמה. Aber in die engene Gesellach, Herumkreuz, Joschen, ist der Schnee bei Tag gelegen, ביתוג, לא ביתג, ביתוג. bei Tag gelegen, gel wie Ameis. תרגום, כמה מילים ביידיש? Aber ארום די אנגה, in enge Gesellach, בהתחלה אובר בהתחלה. מה זה מה אנגה? את אני לא אומרת, יודע. אלנה? התחלה משפט אובר is die enge Gesellach. איך שלמה כתוב בהתחלה? In die enge Gesellach, Herumkreuz, קודם שורה. מה את אומרת, אלנה? חסרה מילה? כן, שורה קודם. שורה סוף קודם, שורה. שלמה. סוף שורה קודם. קורא. בדיוק. aber in die enge Gesellach, Herumkreuz, Joschen, עד פה. אובר אין די אנגה גסלח, ארום קלויז ישן. תרגם. אבל עם הרחובות הצרים, לא, ארום, אבל מסביב לרחובות הצרים. שמסביב לבית הכנסת הישן, יפה, הלאה. ist der Schnee bei Tag gelegen, Ist der Schnee bei Tag gelegen. השלג היה מונח אחרי הצהריים. גל ויאמץ, צהוב כמו מת. יפה. עוד משפט בבקשה. noch einer sie ist noch einer sie ist לא geworden, איידר, שלמה. noch einer sie ist geworden, Nacht hat schön ausgesehen, schwarzlich grau. תרגום. noch einer sie ist geworden, לא איידר, noch איידר. אבל מיד לא, noch איידר, עוד לפני. noch איידר, עוד לפני. כן. שהגיע הלילה, כן. hat schön ausgesehen, schwarzlich grau, הוא כבר נראה שחור אפור. נכון. Zertopfter unter die Füße von die Durchgeher. מה זה טופצ'ן? רגע שלמה. הוא היה דחוס? הוא היה דחוס? לא דחוס, לא. מה זה טופצ'ן ביידיש? מי יודע? נרמס. כן, טופצ'ן זה לרמוס ברגליים. נרמס. בסדר, תמשיך שלמה. unter die Füße, מתחת לרגליים von die Durchgeher. מתחת לרגליים של האנשים שהלכו שם. של העוברים ושבים. כן. דורגר של העוברים ושבים. יפה. עוד קצת ביידיש, משפט. Erst wenn der Abend ist zugefallen. zugefallen, כן. Und in die Gewölblach haben sich angezündet die räuchige Naft
Lempalach, seinen die Gessalach verwendet, geworden in a dicken Licht- und Schattenspiel. Und Schottenspiel, לא שטנשפיל, אלא שוטנשפיל. תתחיל 2-3 מילים של מה שהתחלת לקרוא. Erst wenn der Abend ist zugefallen, לא צוגפולן, צוגפלן. אז zugefallen, מה שקראת עכשיו זה erst wenn der Abend ist zugefallen, erst זה ראשון, אבל נתרגם רק כאשר הערב ירד, צוגפלן נפל, ירד, רק כאשר הערב ירד, עוד כמה מילים ביידיש. und in die Gewölbalach haben sich angezündet, ובחנויות הקטנות כן. הדליקו die räuchige נפט-למפלח, הדליקו את העששיות נפט, הששיות נפט, הרויחיקה, המעלות עשן, כן? כן. רויחיקה, המעלות עשן, כן? seinen die Gessalach verwendet, לא הבנתי את המילה. זיינן די גסלח מה? verwendet, לא הבנתי. מה המילה שאתה קורא שלמה פר? verwendet. לא. מי יכול לקרוא את המילה הזאת? זין די גסלח? פרבבת. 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 זיינן די גסלח פרבבת. הלאה. Geboren in a dicken Licht und Schatten. אז רק כאשר ירד הערב והדליקו את הששיות המעלות עשן, זיינן די גסלח פרבפט גבורן, הרחובות הקטנים פרבפט. איך נתרגם פרבפט? נהרגו, נעטפו, כן? ובן זה להרוג, הם נעטפו, in a soidesdicker Licht und Schattenspiel. אז הם נעטפו באור סודי ובמשחק צללים סודי. שוטנשפיל, משחק צללים. כן. נעמי לא הגיע? נחמה לא הגיע היום? Ja, ich bin da. Ich bin da. Ja. Seid also gut, Nechama, und lehnt weiter. Okay, die vergeuschte Penemer von die Krämer haben geleuchtet mit der heißen, dunkelroten Kollier. עד פה. תחזרי על 2-3 מילים. The blackened faces. לא, קודם. Oh. ביידיש, כן. Die vergeuschte Penemer. תרגום. The blackened faces or the black faces? נכון. Darkened faces. The darkened faces. חושך, כן? The darkened faces of the vendors. Von die Krämer, from the sellers or the vendors, נכון. haben geleuchtet mit der heißen, dunkelroten Kollier. We're illuminated. Okay, we're illuminated with a hot, dark red color. Crimson color. Very good. Very good. עכשיו תתרגמי את זה לעברית. I'm sorry, I'm having difficulty if many people are talking when I'm trying to translate. I know you're trying to help,
and I appreciate it, but I don't know who's helping me with the translation. Is it? לא, אני מבקש שלא יעזרו לנחמה, תנו לה לבד. נחמה עכשיו אותו משפט, כמה מילים ביידיש ותתרגמי לעברית. כן. אוקיי. וידי קרמלך, מיתי הילצרנט. לא, נחמה. המשפט הקודם שתרגמת לאנגלית, עכשיו את מתרגמת לעברית. לעברית? אנחנו מתרגמים באנגלית ואחר כך בעברית. זה אנחנו עושים כל הזמן, או משתדלים לעשות כל הזמן. Ich red nicht Ivrit, ich red Ivrit sehr schlecht. Ich kann nicht... Ich will proben euch helfen, בסדר? My כמה Hebrew מילים ביידיש? Hapanim, no, I can't. I can't do it in Hebrew. My Hebrew is very bad. Okay, you will continue in a moment. ורה, את יכולה לתרגם לעברית את המשפט שנחמה קראה? ורה? ורה שומעת אותנו? כן. כן. תקראי כמה מילים ביידיש שנחמה קראה ותתרגמי לעברית. כן. Die verkoshigte Pnimer von die... פנימר. פנימר. לא פנימר. פנים זה יחיד. פנים. פנימר זה רבים. פנימר ביידיש, כן. אבל כתוב בלי עין. מכיוון שזוהי מילה עברית. אבל מילים עבריות יש להם ספלינג ביידיש שונה ממה שכתוב בעברית. הבנתי. תודה. בבקשה. Die verheuscherte Penimer von die Krämer. תרגום לעברית. פנים, איך זה... חשוכים. חשוכים? חושך. של מוכרים? נכון. עוד Hoben, כמה מילים ביידיש, כן? Hoben geleuchten mit heißen Dunkelreuten. כן. Hoben geleuchten. העירו מלשון אור, ליכט. כן. העירו mit תחזרי על המילים ביידיש mit עם האדום כזה חזק, כן. כהה אדום. כהה, עם אדום כהה. אוקיי, כן. טוב, גמרנו את המשפט שנחמה קרא קודם? לא, there's more. It wasn't the end of the sentence. אוקיי, אז נחמה תמשיכי. Wie die Kremlach mit die Hilzerne Tunen, Hering, wollten durch Kishub sich verwandelt in gläserne Weinfässer. אוקיי. תחזרי על 2-3 מילים ותתרגמי לאנגלית. Wie die Kremlach, like the little stores. Right. The little stores or little shops. Right. Mit die Hilzerne Tunen, with the wooden, I don't know what tunen means. Tunen. איך כתוב ביידיש טונן? Vav nun ayin nun sofit. Tunen. Barrels. Oh, barrels. Barrels are tunen?
Okay. כן, כנראה. כן. With the wooden barrels, כן. Of herring, yeah, of herring. כן. Wollten durch a Kishuf would through some magic, right, or sich verwandelt, would change, or transformed in gläserne Weinfässer, in glass wine barrels. Very good. Your translation into English is perfect. Thank you. תקראי עכשיו, נחמה, עוד משפט ביידיש. Maybe somebody wants to translate it off עברית, what I read, no? נכון. אז אלנה, תחזרי על כמה מילים שקראנו ביידיש ותנסי לתרגם. רגע. Wie die Kremler mit die Hilzerne Tonnen Hering wollten durch Kirche sich verwandelt in gläserne Weinfässer. כדי לתרגם את צריכה לקרוא לא את כל המשפט, אלא 2-3 מילים ביידיש ובעברית לתרגם. כן. Wie die Kremler mit die Hilzerne Tonnen, כאילו חנויות קטנות עם חביות עץ של הרינג. יפה. wollten durch Kirche sich verwandelt, שהפכו באורך קסם. הפכו באופן קסום, כן. קסום. in gläserne Weinfässer, לחביות עין מזכוכית. בקבוקים, פלשר, לא? כן, לא פלש. מה המילה? פסר, כן, חביות. פסר, לחביות עין מזכוכית. אוקיי. נחמה, המשפט הבא ביידיש. Ich habe gemacht dazu es. Ich habe gesagt Weinfässer, wine barrels, aber it's wine flask, right? A flask of wine. Weinfläscher. No, Weinfässer. Barrel, fass, the barrel. I'm thinking of a flask. Mit a lamed, okay, a flask, Weinfässer. Fässer, כן. Okay. Barrels of wine. Okay. נחמה, עוד משפט ביידיש. Okay, die Händlerkes in Dreußen bei die Koschekes haben von unter die Fartecher herausgenommen. לא, Fartecher. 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 Herausgenommen die halb verloschene Feiertap und lang geblasen in Asch, bis die Keulen haben sich aufsnei, das ist okay, sehr langer Satz, zeglied. עד פה. תחזרי על 2-3 מילים, כן? ביידיש. Ein Minute. Okay, die Händlers in Dreußen by the Koschekes, the vendors, the outside vendors, or the vendors outside, not at the baskets, by the Koschekes. Yeah, at the baskets. Okay. Haben von unter die Fartecher, under the aprons. From under the aprons, they took away. They took away, Ken. They took out die halb verloschene Feiertap. Oh, the half
when you farlosh something, you turn it's heat. Not burning. They are not burning. You turn the heat down, yeah? They are half burning. They are not burning in full. They have burning fire tip. The fire pots, yeah? The fire pots. Right. Und lang geblasen in ash. And a lot of time, lang geblasen. A lot of time they blowed into the ash in order to revive the fire. Bis die Keulen haben sich aufsneid zerglied, until the coals burned again. Oh, burned again. See, I don't know how to cook with coils, so it's hard for me to imagine, right, or to translate. Well, that's Vienna. That's Vienna between the two old wars. Okay. There's a little more to finish the sentence. Can I finish it just until the end? Finish it. Wie Grace Cooper Schkies, like big. Grace Cooper what? שגיאות. לא, איזה אותיות? שין, קוף, יוד, עין, וו, תו. שקיעה. That's a Hebrew word, right? Right. So how do you sunset. Did I not say it right? Shkias, right. Okay. Okay, like big or large mounds of sunsets. Right. Antkegen Penimer, badek mit ash ongevalieten Schnee auf Kopticher. Against the faces, covered with ash is, what's ash? Coal? No. אש זה אחרי שריפה, יש... איך? Ashes. Oh, ash, yeah, covered with ash. כן. Ich weiß nicht, was ongevalieten Schnee. ongevaliet Schnee, Schnee שנערם, snow who piled up. Okay. Snow who piled up. Okay, with ash and piled up snow on the Kopticher. Is something something over the head? Yes. Something that covers the head? מטפחות הראש. על מטפחות הראש של הוונדורס. Headscarves. Oh, like the head coverings, yeah? Right. Okay. Right. טוב. ורה, תחזרי, תקראי עוד פעם את המשפט ביידיש שנחמה קראה, ותנסי לתרגם לעברית. קודם תקראי את כל המשפט עוד פעם. ורה שומעת? ורה? כן. היה לי אנמיוט. אוקיי, תקראי את המשפט עוד פעם, ביידיש. שלמה, תחזרי למעלה. רגע, זה בעמוד 25. שלמה, איפה היא צריכה להתחיל? כן. אני חושב שהיא צריכה להתחיל בסדר. מצאתי אצלי. in Dreußen. כן. בבקשה, ורה. Die Händler in Dreußen
המוכרות בחוץ, כן, bei die Koschekes haben unter die Fahrtücher herausgenommen die halb verloschene כן, Feiertep und lang geblasen in Asch. in Asch. In Asch, סליחה. in Asch. אז תרגום. מוכרות בחוץ כן, עם סלים, אצל הסלים, כן, כן, haben von unter die Fahrtes. כן. הוציאו מתחת לסינורים, מתחת לסינרים, כן, herausgenommen, die halb verloschene פיירטפ, הוציאו את הסירים החצי מחובים. כן. כן. Feierte. Und lang geblasen in Asch. ונשפו, נשפו הרבה זמן, על איך זה נקרא? אש, כן? כן. איך אנחנו אומרים אש בעברית? על האפר. ונשפו הרבה זמן על האפר, אפר באלף, כן? אוקיי. bis die Häusen hauptsächlich mit Asch und שני... Вера, ты перескочила через... לא, משהו דילג. אוי, סליחה. כן. lang geblasen in Asch bis עד ש... bis Häusen haben sich Keulen, פחמים. bis Keulen haben sich auf Snai עד שפחמים haben sich auf Snai צגלית. עד שפחמים מחדש התחילו לבעור, התחילו להעלות אש, לבעור. זה סוף המשפט שקראנו? כן. כן, עכשיו עד סוף המשפט. וגרויסה קופרנה שקיעה. Die große Kuperneskie. כן. כן? כן. השקיעה, הקופר בעברית אנחנו אומרים... נחושת. איך? מנחושת. כן, השקיעה של נחושת הגדולה, כן. או שקיעת הנחושת הגדולה, תמשיכי. Entgegen ממול הפנים, פנימר, מול הפנים, כן, מול הפנים של המוכרים, המוכרות, כן. bedeckt mit Asch
Und gewalten, בדק מתעש מכוסה באפר, ונעון גבליימת שני, ועם שלט שנערם כן, על מטפחות הראש של המוחות. אז זה ככה, כשנדלק עוד פעם האפר בתוך הסירים, זה היה כמו שקיעה של שמש מול הראשים של המוחות, שעל המטפחות של הראש שלהם נערם השלג של השערה. שלמה, המשפט הבא. רק רגע, איפה אנחנו? בזי הובן? לא זי, אין מילה כזאת ביידיש, זי. זי הובן, אויס גזן. זה שירה ארבט. ארומה בלכן. ארומה בלכן, אי אין מיטן. ארומה, רגע שלמה, ארום הבלכן אי אין מיטן גס, haben sich gewärmt Träger gewärmt Träger in whatever לא, וטובה Burkes und Blätter in lange zerflickte Manteln. עד פה. תחזור על 2-3 מילים. ארום בלכן. בלכן איבלך, תרגום. מסביב ל... תנור. איבלה זה... תנור קטן. איך את אומרת? תנורים קטנים, כן. תנור תודה. קטן, כן. מסביב לתנורים קטנים, מפח, אין מיטן גס, ובאמצע הרחוב, כן. haben sich gewärmt, לא גוורמת, gewärmt Träger, זהו, haben sich gewärmt Träger. התחממו שם מוכרים. לא שמעתי, מה אתה אומר? התחממו שם מוכרים. לא, טרגר זה לא מוכרים, טרגר זה סבלים, גיבוסטרוגן, אלה שנושאים מסעות, התחממו סבלים. אין וטר ובורקס. וטו ובורקס, בבגדים עליונים בורקה עשויים מווטה, צמר גפן. ממה? צמר גפן. כן, מצמר גפן. אלה בגדים עליונים זולים, כן? אין לנגה צפליקטה מנטלך. לא. לבושים, רגע, עכשיו שלמה מדבר, לנגה צפליקטה מנטלך. לבושים במעילים ארוכים, צפליקטה, קרועים. אבל קרומים. זה בטלר, לא טרגר. סליחה. עוד פעם, לא הבנתי מה זה צפליקטה. מה את אומרת, אלנה? Warte wird Burkes und Bettler in lange zerflickte Mantelach. Bettler. דילגת שלמה על מילה. וטובה, שלמה איך כתוב אחרי וטובה? in lange zerflickte Mantelach. לפני זה, אחרי המילה וטובה, מה קראת? תקרא עוד פעם. Burkes und Blätter in lange... לא בלטר. מה כתוב? מה? בטלר. בטלר, והתחממו גם קפצנים מסביב לתנורים הקטנים, והיו גם קפצנים
במילים ארוכים פרומים, קרועים. צפליק זה קרועים. צפליק זה משהו שמרוט, כן? מרוטים, זאת אומרת קרועים. ממורטמים. איך את אומרת, אלנה? ממורטמים. ממורטטים. בסדר, תודה. ממורטטים. אפשר להגיד ככה גם. טוב, שלמה, עוד משפט ביידיש מההתחלה. They haben euch gesehen, wie geheime Chevruta von vertriebene Bnei Anviim, Arum, רגע, לא. עד בני הנביאים. תחזור על 2-3 מילים, זה אומן אויס גזן. geheime לא, תתרגם. זה אומן אויס גזן. הם נראו כמו geheime חברותה. geheime זה סודי. סודי. בחבורה סודית. von vertriebene Bnei Anviim. פון מה? פון? vertriebene בני הנביאים. כמו חבורה סודית של בני הנביאים מגורשים, פרטריבנה. טרייבן זה לגרש, פרטריבנה. בני הנביאים מגורשים. ארום עד שברנטן שייטר אין גדיכטר ולד פינסטרניש. אוקיי. בני נביאים מגורשים, ארום עד שברנטן שייטר. תרגום. בני נביאים מסביב. שייטר זה מדורה. מסביב למדורה שרופה. לא, צברנט, הכוונה מדורה מתלקחת. מתלקחת. אומרת הרבה. אין גדיכטר ולד פינסטרניש. אין גדיכטר ולד פינסטרניש. מדורה לוהבת בפינסטרניש, בחושך, גדיכטר בחושך דחוס של יער. וואו, זה תגנון מאוד פיוטי. מה אתה אומר, שלמה? לא, אני ממשיך. חכה. אני עכשיו רוצה לשאול את כולכם, תרגמנו פה כמה וכמה משפטים מאוד פיוטיים, כתובים קשה, בציורים ספרותיים. השאלה שלי לנחמה, מה עושה פה גרדה? מה הוא מתאר? לא הבנתי the Hebrew translation, and I had trouble with understanding some of the Yiddish. אוקיי. את מבקשת בצדק שיהיה תרגום לאנגלית. אז אני עכשיו מבקש ממך, תקראי שוב את המשפטים ביידיש שלא הבנת, את התרגומים של המשפטים, ותנסי לתרגם. חוזרים אחורה, ואת קוראת את המשפטים שאת רוצה לתרגם לאנגלית. בבקשה. Sie haben euch gesehen wie geheime Chavrusse von תרגום, תתרגמי את זה, כן. They look like, or they appeared, look like, okay. or they appeared like, I don't know what geheime is. Geheime, secret. Secret. Like a secret group. Like a secret sect, maybe a sect or like. Very well, very good, Ken. Von vertriebene Bnei
like a chased, like they were chased. Sons of the prophets. Okay. Aroma zerbrennten Scheiter. I don't know what Scheiter is. Scheiter זה שריפה. Oh, fire. Which are standing around a very big fire. A burning fire, yeah? So, a burning fire, okay. In gedichter Waldfinsternis. In thick darkness of a yard of forest darkness in a dark forest. Yeah, okay, now right. I understand. Now my question is to you, Nechama, what is Grade doing in all the sentences we read today? It's the visual is eerie. There's something secret or eerie or a little not scary, but I don't know. There's no. I don't feel warmth with the image. Not that I feel coldness, but I don't feel, I know the word was heme. The secret. No, I know, but I'm thinking of Hamish. No. Geheim is not Hamish. Geheim is secret. No, but I don't feel Hamish with the scene here, maybe, is what I'm trying to say. Because you don't feel Hamish because Grade is describing how the shuk, how the market looks in winter when the vendors and other people are trying to get warm when there is so much snow. So it's a kind of picture, an otherworldly picture, כאילו תמונה של עולם אחר. Because in the market, in the winter, with snow, Grade is describing how vendors, how beggars, and how träger, people who carry heavy masses working in the market, are trying to get warm. I just want to say that the description is one of the same with what they need for the market and the nature around them with the Wald. Right. It's like nature and what they do in their daily lives is melded to zusammen, right? It's right. Grade was living in those places, and he saw what he saw, and he felt what he felt, and he is writing with words a real picture of Vilna in the market in the winter. And I think that it is high literature. It's a very, very good way of describing the market in Vilna, which I don't know if there are other writers who are able to be so picturesque and so clear about what a reader can envisage, can try to see in his fantasy how the market in Vilna between the world wars looked. So, נחמה המשפט הבא ביידיש. Alle haben sie geschwiegen, die Pennemer verborgen in der heucher Nacht,
Can I translate this? Because did you finish a sentence? No, this is a long sentence. You want me to read the whole sentence? Oh, okay. Okay. Und nur die schwere Hand mit die zerspreite, zerkrimpte Finger haben geleuchtet über den Everle, was hat geknackt und gespritzt mit Funken. עד פה. תחזרי על 2-3 מילים ביידיש. Alle haben sie geschwiegen. I don't know who is alle and who is they. alle זה כל האנשים שהיו מסביב שהתחממו. הבגרס, הסבלים, the porters, the carriers, כן? Vendors. All of them in the market, haben sie geschwiegen, were silent. They didn't speak. So everyone was silent, right? Everyone was silent. Every one of the persons described until now in the market were silent. Why they were silent? Because it was cold and they were trying to warm themselves. Okay. Die Penner verborgen in der heucher Nacht. The faces hidden. The faces hidden. Verborgen, hidden. Mustarim. The faces hidden in der heucher Nacht. The faces hidden in the high night. Und nur die זאת אומרת, hidden in the darkness. הלאה. Und nur die schwere Hand mit die zerspreite... Und nur die schwere Hand. תרגום באנגלית. And but the heavy... and only... and only the heavy hands of these people... And only the heavy hands with the twisted fingers. Was meint zerspreite? Zerspreite with extended. Okay. Extended fingers. Extended crooked finger? Crooked? No, zerspreite the extended. Why? Because they wanted to warm themselves. So they spread the fingers in order to get warm. Was meint zerkrimpte? Zerkrimpte זה כמו שאת אמרת. Extended and crippled. Mm-hmm. Finger haben geleuchtet über den Evele. So the heavy hands with the fingers were giving some light over the Evelach, over the little stoves. יפה. Was hat geknackt und gespritzt mit Funken? כן. Geknackt is to bang? No, geknackt. The stoves were making some noise because inside there were coal. Crackle. Charcoal. Crackle. So geknackt, who made some noise, und gespritzt, vehitizu, and they were spreading, what they were spreading, Funken? Flickers. Flicker. כן. כן. והמילה ביידיש? Funken, mit Funken. כן. They were flickering Funken. Sparks. Oh, sparks, yeah, sparks. Sparks. תודה רבה, אלינה. את עוזרת מאוד. תמשיכי לקרוא, נחמה. Bei der Beitag pflegt bekommen die Mare
von בין השמשות. כן, רגע. מה המילה שאמרת בהתחלה? Der Beitag. איזה אותיות? Der Beitag. Der Beitag. The after midday. כן? הצהריים. The after midday, כן? Fleg bakumen die Mare. היה מקבל את ה... was receiving... מה? מראה. את המראה. was receiving the outlook, כן? von בין השמשות. בין. כאילו זה לקראת ערב, בין השמשות, when night is beginning to set. למה? זה בגלל כל האש מהסטובס. אז אחרי הצהריים, בגלל האש של הסטובס, זה נראה כאילו עומד להיות ערב. תמשיכי נחמה. Gleich wie pflegt reinfallen in die schmale Geslach. Translation? Gleich. As the though same as the same as אבל פה, the same as it was happening when the evening was falling into the little alleys. זה ברור? אחרי הצהריים, בגלל כל הסטובס והאש, זה נראה כאילו זה כבר בערב כשהחושך נופל בסמטאות הקטנות. ist sehr schwer zu verstehen, how to translate the words and the image, right? Yeah, yes. Words and yeah. We are translating, and we have some fantasy in our mind to look how the midday is looking like it's the evening because of the stoves and the fire and the darkness of the winter. עוד משפט, נחמה, ביידיש. In einem Tag ist ein klein Jidele in a hoch winterdick Kittel und große Wollikes stehen geblieben, just a minute, bei Alodden. Alodden is in Gänselet, Fieselach. לא הבנתי. Bei Alodden? Bei Alodden, a Gewölbel on a Fenster, bloß mit a Tier zu der Gas. Okay. תחזרי על 2-3 מילים. In einem Tag, in such a day, or in one day. In such a day, okay. In a clean, is a clean Yidele, a little boy. A little boy. Okay. לא, ג'ו, זה רב, ג'ו. מה אומרת אלנה? ג'ו, יברי, זה רב, זה לא בוי, זה רב, אידלה, ג'ו, ליטו ג'ו. לא, רגע, המילה ביידיש זה יינגלה? לא, יידלה. יידלה, אז יהודי קטן, לא הבנתי. יהודי קטן, תמשיכי נחמה. Is geblieben stehen. Yeah, but how do you translate that in English? You don't say a little Jew. Do you say a little Jew? Or you say Hebrew? Yes, you say because this is the translation. We are trying to translate accurately how it is written in Yiddish. A little Jew, that's what Grade says. Grade calls a little boy, he calls him a little Jew.
and he does it on purpose, and I will explain why. But first I will ask if Shlomo understands why Grade calls a little kid a little Jew. מה אתה אומר, שלמה? תחזור על השאלה בבקשה. אוקיי. נחמה שאלה אותנו, למה אני מתרגם הקליין הידלה, אני מתרגם a little Jew, כאשר מדובר באיציק לאותו ילד. אם זה מישהו קטן, אומרת נחמה, למה שלא נתרגם ילד קטן? למה אנחנו מתרגמים יהודי קטן? מה אתה אומר, שלמה? אני חושב שאנחנו שופטים הכל דרך הפריזמה היהודית. האם הם יודעים להתפלל, האם הם יודעים להתנהג, הכל נשפט לפי הפריזמה היהודית, ולכן כאן הוא כותב קליין הידלה. אז אני שואל אותך, שלמה, אתה הקליין הידלה שגרדה כותב ככה ביידיש, איך היית מתרגם? אני הייתי מתרגם יהודי קטן. בדיוק. כן. עכשיו אני אסביר לכם למה נחמה וכולכם צריך לתרגם יהודי קטן. מפני שחיים גרדה בכוונה, on purpose, חיים גרדה on purpose wrote a little Jew, and he didn't wrote a little kid. Why did he do that? Because in the history of the relationship between Jews to little children in the 19th century, as Mendele Mocher Sfarim says that in an article of 1875 he wrote, Mendele Mocher Sfarim wrote in his educational article that Jews relate to little kids as if they are little Jews. And Grade knows what he is writing. What his meaning is that in the educational system of the 19th century, a little kid was already considered as a little Jew. And in the educational system of the 19th century, in the Jewish education, there was no modern education. And every little child was considered the prospect of a little Jew since he was little. And from beginning, the parents and the grandparents were educating the little child of their family as if they are little Jews. Nechama, you understand now why Grade write like that? I don't know. I looked up Yiddle in the Weinreich dictionary. It says it's Jew, but it's an enduring term. Endearing term. Endearing. But Nechama, Weinreich is a modern scholar. Grade is writing about the way the grandparents who were born in the 19th century look as this little kid who enters, we'll see in the continuation, enters the Beit HaMidrash. Grade is writing from the perspective of the grandfathers, people of the 19th century. You must adapt yourself as a reader to the key, to the cultural key Grade is trying to operate with when he speaks about the consciousness of the grandparents. They are people of the 19th century and they see little children
as little Jews. Do you have a problem to see it like that? No, now I understand it. I understand it. Thank God, thank to God, and I am very אני happy. רציתי לומר, רגע אחד, אלנה, אני מדבר. I am happy to understand that I succeeded to explain a little complicated issue. אלנה, מה את אומרת? אני רציתי לומר שאתה טעית. פה מדובר לא בואי אינגל, זה מדובר קשיש בגובה קטן, זה רב שלו, לפי עליית החנות, לא אינגל, זה רב קשיש בגובה קטן. אלנה, יכול להיות שאת צודקת, תקראי את המשפט בהמשך שמוכיח מה שאת אומרת, ואני אקבל. כן, כן, אני צודקת 100%. Yeah, but I didn't finish the sentence. Okay, Nechama, Es geht weiter. Finish the sentence, Nechama. In a hoch winterdick Hitel, in a high winter hat. לא, תקראי את המשפט עד הסוף ביידיש. Oh, okay. The whole thing? The whole sentence? Every time we are calling first, we are reading first of all the whole sentence. Then Yeah, but I read the sentence. Bis blois mit a tear zu der Gas. I finished the sentence. אז תקראי את המשפט הבא, שאלנה אומרת שאני טועה ויכול להיות שאני טועה. עוד משפט. But we didn't finish translating the sentence. אני מבקש לפני שאת מתרגמת, תקראי עוד קצת ביידיש. Inne wenig is gesehen die Kremmerke, angetan in a lang Kleid, in a halben Mantel und in a kurz Pelzel über den Mantel, dem Kopf herumgewickelt mit der Fatschele und die Fies herumgedreht mit Tücher über die Wollikes. Ear is Shlomo, can you make, yeah. Okay, now I don't know where, ear is aber noch als kalt gewesen, ist sie gesessen mit der Plätze zugespart zu der Wand. Der Wind soll nicht bloßen auf ihr von vorn und hinten. תמשיכי. מה את אומרת, אלנה? היא החמיצה כמה שורות. קליין אידלה היא החמיצה כמה שורות, ועברה לשורות יותר למטה. לא הבנתי מה שאת אומרת, אלנה. אפשר אני אסביר? אחרי אידלה... בבקשה, ורה, תסבירי. אוקיי, אחרי אידלה, הקליין אידלה, יש פסיק, ואחרי פסיק, נחמה עוד לא קרה. אז בבקשה נחמה תקראי אחרי הפסיק. No, I did read. I read to נחמה תקראי עוד פעם, כדי שגם אני אבין, כן. The whole sentence von in einem? לא, אחרי יידלה, מה כתוב הלאה ביידיש? In a hoch winterdick Hitel und große Wollikes stehen geblieben bei a Loden. A Gewölbe. Okay, yeah, I read this already, but I didn't. But we didn't translate. בסדר, רק רגע, נחמה, רק רגע. אומרת אלנה שאני טעיתי ויכול להיות שהיא צודקת, שמדובר באמת ביהודי קטן, לא בילד. אנחנו קודם דיברנו כאילו זה ילד, כן? וכל מה שאמרתי זה נכון, אבל לא במקרה הזה, לא במקום הזה. אז אלנה, תודה, כן? אני לא ראיתי את ההמשך, כי אני לא רואה כמו שאתם יודעים, אז אנחנו ניתן עכשיו לנחמה לתרגם לאנגלית.
ולא מדבר על ילד, לא מדובר על ילד, אלא מדובר על יהודי קטן. אז נחמה תמשיכי את התרגום לאנגלית, כמה מילים ביידיש ותרגום, כן. In a hoich winter de Kito, תרגום, יהודי קטן, in a high winter hat und große Wollikes. כן, וגרויסה ווליקס. מה זה ווליקס? אני לא בטוח שאני יודע, אבל זה... אני יודע. מה זה? זה מילה מרוסית וליקי, ולינקי. תרגום באנגלית לארג' פלט בוטס. לארג' פלט בוטס. ומה זה? מי יכול להסביר לי מה שאלנה אומרת? Button made von felt. Okay. No, felt, F-E-L-T, felt, F-E-L-T, felt. מה זה פלט? זה חומר כזה, חומר. זה חומר, אוקיי. הלאה. רגע, מה זה? אני לא הבנתי. שלמה שואל איך אנחנו, מה זה פלט? לא, מה זה ווליקס? שממנו... בעברית זה לבד מגפיים, לבד גדולים. לבד בעברית. איך זה בעברית, אלנה? לבד. ביידיש לדר? לבד. למד, בית, דלת. לבד. שלמה, אתה קולט את המילה? לא. אפשר אני אסביר? תסבירי בבקשה. זה מגפיים גבוהות מצמר שהוא כמו מפרס כזה. כן, אבל איך אומרים בעברית? מילה אחת. מילה, זה מגפיים מצמר מיוחד. מגפליים? מגפיים. מגפיים. מגפיים, תודה רבה. זה מה שחיפשנו. טוב, נחמה, את באמצע התרגום? Stehen geblieben bei Alloden. תרגום. Remain standing at, ich weiß nicht, was Alloden ist. אלון זה תריס בעברית. שבחלון, כן? שטרס. Oh, shutters? כן, בשדר, כן. אז הוא נעצר, כן? He stand near a shutter. כן? But I just want to say, Alloden, die zwei Wörter, they're in not quotation marks, but they're in wie Gänsele Fieselach, geblieben bei Alloden. In Gänsele Fieselach, I don't know why he made it in quotation marks. By Alloden, in Yiddish it's a shutter, אבל למה יש quotation marks? אני לא יודע. תמשיכי. A Gewölbel on a Fenster. He explains Alloden in Yiddish in Vilna means a Gewölbel, חנות, בלי חלון. No, מתריסון. מה אלנה אומרת? בלי חלונות, אבל עם תריסון. כן, בלי חלון, אבל עם תריס. תריסים. Blois mit a Tier zu der Gas. Only or but with only can with a door or no with a door or an opening to the street. Okay.
Ich habe eine Frage. Wenn schreibt a klein Yiddele, the feminine would be a klein Yiddene, a Yiddele und a Yiddene, like masculine and feminine? לא, יידלה, כתוב יידלה למד עין בסוף. Ja, aber wenn man sagt, wegen a Freu. זה יידנה, נון עין בסוף. Yiddene, okay. So is this a comparison? A klein Yiddele and a klein Yiddene? A masculine? It's not a comparison. It's a Jew, which is not a high person. It is נמוך. Okay? Low stature. Oh, low stature. Okay. בסדר. נחמה רוצה לקרוא עוד משפט ביידיש? I think ich bin ein bisschen müde, weil es ist schwer zu verstehen. Ich kann lernen, aber verstehe ich nicht. אבל בשביל זה, את קוראת ואנחנו עוזרים לך לתרגם. אוקיי. אתם קוראים ואנחנו מנסים לעזור לתרגם. זאת השיטה. עוד משפט. Okay, in a wenig ist gesessen die Kämmerke, angetan in a lang Kleid, in a halben Mantel und in a kurz Pelzel über den Mantel, dem Kopf herumgewickelt mit der Fatschele und die Füße herumgedreht mit Tücher über die Wollikes. עד פה. Okay. 2-3 מילים ביידיש, תחזרי. Angetan in a long clay, dressed in a long dress. A long dress. So you see that you understand something. הלאה. Something I must understand. But the other thing you don't understand, התפקיד שלי זה לעזור. הלאה, עוד כמה מילים. In a halben Mantel, in a short coat, in a short coat, und תחזרי על המילים ביידיש, in a halben Mantel. כן, in half a coat. Yeah, but you don't say in a short coat. Und in a kurz Pelzel, über den Mantel, and a short Pelzel. Is that like a fur? Like a fur? Right, a short fur over the coat. Over the coat. Dem Kopf herumgewickelt mit der Fatschele. The head covered, wrapped. Okay, with a shawl. נכון. Und die Füße herumgedreht mit Tücher über die Wollikes. And the feet, I don't know what, wrapped? herumgedreht, כן? Okay. Wrapped. Okay, wrapped with scarves over the felt boots. Right. אז את, כמו שאת רואה, הבנת 95% של מה שקראת. Ich habe gehört, dass wir als Emetzer herumdrehen. דריין זה לסובב. דריין זה לסובב. אז כשלוקחים... Und herumdrehen? What does herumdrehen mean? תלוי מה. אם את לוקחת מטפחות ואת מסובבת מסביב לרגליים, אז אנחנו אומרים wrapped. Okay, wrapped, okay. עוד משפט. בינתיים את מבינה כמעט הכל, אז את לא צודקת שאת לא מבינה. הלאה. Ist aber noch als kalt gewesen. Ist aber noch als kalt gewesen. Okay, so she was but or nevertheless even colder. She became Yeah. With all the wrapping and all the
the intent to be warm, she felt cold. תמשיכי ביידיש. Ist sie gesessen mit der Plätze zugespart zu der Wand. תרגום. She sat with the shoulder facing the wall. Zugespart, leaning. Oh, Zugespart, leaning. Leaning Oh, okay. on the wall. Ich habe gehört das Wort eingespart. לא, eingespart זה פרפיקס אחר. eingespart means stubborn. Okay. זה משהו אחר. zugespart. הפרפיקס משנה את המשמעות. כן. Okay. Der Wind soll nicht blasen auf ihr von vorn und hinten. The wind should not blow on her from the front and from the back. אוקיי. יפה מאוד. שלמה, עוד משפט ביידיש. Just a minute, maybe, did everyone understand with the English? Maybe somebody didn't understand. I'm concerned. Everyone knows English, I think. Oh, okay. האם כולם הבינו את התרגום לאנגלית? Ja. אוקיי. Ja. יש לי שאלה בכל זאת. כן, שלמה, המשפט הבא. Der Altitschker hat reingeruckt dem Kopf in Gewölbel und gefragt bei der Verkäuferkette, sie hat ein Scheinikel auf verkochen Teig. די, עד פה. תחזור על 2-3 מילים. Die Altitschker hat reingeruckt dem Kopf. אלנה צדקה, רגע שלמה, אי אפשר, שנינו לא יכולים, ויש לי זכות לנסות לכוון את העבודה. אלנה צדקה, מדובר פה על זקנצ'יק שמגיע לחנות. der Altitschker oder reingeruckt dem Kopf? reingeruckt dem Kopf, כן. תתרגם. הוא הזיז את הראש. לא הזיז. reingeruckt. הפרפיקס rein הכניס את הראש. rein זה לתוך. הזיז לתוך החנות את הראש, כן? und gefragt bei der Verkäuferte ושאל את המוכרת. פרקויפרקה, זאת אישה. פרקויפרקה. כן, מה הוא שאל? Sie hat ein Scheinikel auf verkochten Teig. אם יש לה קומקומון כדי לעשות תה. להרתיח תה. תמשיך ביידיש הלאה, משפט הבא. Ablechen Ameral zu bringen heiß Wasser. לא, רגע, לא הבנתי מה שאתה קורא. תתחיל עוד פעם, הבלכן Ameral. לא, המילה הזאת, אחרי בלכן לא ברורה לי. הבלכן מה? Ameral. המרל. לא כתוב המרל, יש עין. הבלכן המרל, הלאה. Zu bringen heiß Wasser von der Scheine. לא, זה לא המרל, סליחה. מה האותיות של המילה שלמה? Zu bringen? לא, אחרי בלכן, מה המילה הבאה, האותיות? אמרל, עין מם עין ריש למד. אז זה לא אמרל, עין זה ביידיש לא עין ביידיש זה הבלכן אמרל. אמרל. כן, zu bringen heiß Wasser. לא heiß, אין מילה כזאת ביידיש. heiß. zu bringen heiß Wasser. von der Scheine haben sie in Klois Joschen. המילה לא קראת נכון.
Heiß Wasser von von der Scheine haben לא. sei in מה כתוב? זה Klosion. לא צ'יינה, פון? Von der Scheune. Чайне, לא. הוא צודק. ממילה צ'ייניק יש צ'יינה. תגיד את האותיות שלמה. Tet, Shin, Yud, Yud, Nun, Ein. צ'יינה. צ'יינה, אלנה, מה זה צ'יינה? צ'יינה. זה Chinet, wie hacken a Chinet. Hack nicht kein Chinet. לא, לא, לא. לא כתוב צ'ייניק, כתוב צ'יינה. כתוב יש שם צ'יינה. רגע מה? אחד, אני רוצה שאלנה תגיד לנו, זה בא מרוסית? כן, כן, כן. מה זה צ'יינה בעברית? זה לא צ'יינה, צ'יינה. צ'יינה, יש- צריך פתח סליחה. תחת שני יהודים. מה זה צ'יינה בעברית? מקום שאפשר לשתות תה. לא לשתות, להרתיח. מקום ששם מרתיחים, זאת אומרת, מין כלי שבו מרתיחים תה, כן, צ'יינה. רק אז זה צ'יינה זה כמו צ'ייניק, אלנה. לא, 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 אני לא מסכימה. אז זה מה זה צ'יינה בעברית? זה כלי כדי לא, להרתיח לא, לא, תה? לא. זה בית כזה, כמו אכסניה. זה בית, כמו בית מרזח? כן, בדיוק, בדיוק, צ'יינה בית מרזח. בדיוק. אוקיי. רגע, זה לא מי חם? לא, זה בית מרזח, מקום ששם עושים תה. כן, בדיוק. אבל שלמה, אתה מתבלבל בין צ'ייניק, שזה מקום שמרתיחים בתוכו, וצ'יינה זה מוסד, זה מקום ששם מוכרים תה רטוע. תתחיל שלמה את תקרא עוד פעם את כל המשפט ביידיש. הבלחם אמרל, לא אמרל, עין ביידיש, הגיע הזמן שתזכור את זה. עין ביידיש זה לא שום דבר אחר. הבלחם אמרל, אמרל, zu bringen heiß, אוי, לא Wasser, הייס, zu bringen heiß Wasser heiß Wasser von der Scheine צ'יינה. von der Scheine. Scheine. haben sei in Klosion. היי, עכשיו תתרגם. הבלחם אמרל, תרגום? בלחם זה מפח. כן, מה זה אמרל? דלי. לא, אנה, לא, אלנה, אני מדבר עם שלמה. לא להתערב כשאנחנו בתרגום שמישהו קרא. מה זה בלחם אמרל, שלמה? אמרל זה כנראה באמת מי חם. לא, אמר זה דלי. הבלחם אמר. דלי מפח. דלי קטן מפח. תמשיך. zu bringen heiß Wasser כדי להביא לא הייס. heiß ברנגן הייס heiß וסר. Wasser כדי להביא מים חמים. לי קטן מפח כדי להביא מים חמים פונדר צ'יינה מבית המרזח. haben sei in Klosion שיש להם בבית את הכנסת הדלי הישן. הקטן הזה, כדי להביא את המים החמים, יש להם בקלויז ישן. כן. האם מישהו Yeah. רוצה לשאול שאלה? כן, Hello, יש לי רגע. שאלה. נחמה, No, בבקשה. let Daniel talk first. אני לא מבין. נחמה, תשאלי. No, Los Daniel soll fragen eine Frage. ור ופרגן, Daniel, אני. Daniel. אבל דניאל, לא אמרת שהגעת, לא ידעתי אפילו שאתה נמצא. כשאתה מגיע, בבקשה להודיע. אני ואז הודעתי. אני גם אי נעזר אפשר, בך. אי אפשר להשחיל. רגע, מה אתה רוצה, דניאל, לשאול?
לא, מה הרעיון המרכזי, מה שקראנו היום, מה יוצא מזה מבחינת המסר? אתה שואל מהו הרעיון המרכזי? כן. אין רעיון מרכזי כי אנחנו באמצע סיפור. בסדר. גרדה מספר עכשיו שמגיע זקן ומתחיל לדבר עם המוכרת. זה באמצע הסיפור. בסדר, אבל אוקיי. אוקיי. יש מישהו שרוצה לדעת מילה שלא הבין? כן. כן, נחמה, לא הבנתי צ'ייניקל. Das kommt vor צ'ייניק von Tee? לא, לא. לא הבנתי, I didn't understand. Das Wort ist צ'ייניקל. לא נחמה, לא. צ'ייניק זה מילה אחת וצ'יינה זה מילה אחרת. צ'ייניקל זה קומקום תה וצ'יינה זה מוסד שבו מרתיחים ומוכרים תה. מה קשה להבין? זה לא אותה מילה. צ'יינה זה מקום שבו באים כדי לקבל מים חמים לתה. בית קפה, זה כמו בית קפה. זה נחמה. וצ'ייניק זה קומקום, זה שני דברים שונים. But can you tell me in English? Because I don't understand what you're saying in Hebrew. That's the problem. צ'יינה, אין מילה באנגליש, כי צ'יינה ברוסיה... יש, קטל. איך? קטל. תגידי את זה לנחמה.